זה לא הולך להיות כמו השבלונה של חתונות רגילות, ואני כן מתכננת לצעוד יחפה לחופה, ואימה. כמו בתוך בית האח הגדול, גם בתכנון החתונה שלהם, טני ושייחי הולכים נגד הזרם. לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי! אבל אל תצפו לרייב בין שלושה ימים במדבר. ראיתי נגיד תמונות מהחתונה של יהודה ושלומית, שזה היה נראה מושלם ברמות, ומה ששלומית לבשה מהמם היסטרי הורס, אבל אני לא יכולה לגנוב, כי זה יהיה הכי לאים בעולם, אני חייבת כאילו לבוא עם, עם הקטע שלי. בגלל זה אני מודיעה לכולם שאני הולכת יחפה. מעכשיו מי שהולכת יחפה לקחה את זה ממני. כראוי לזוג בוגרי ריאליטי, רעיון החתונה התחיל בתוך מסך הטלוויזיה. אין בן אדם אחר שאני אשמח לבלות איתו את החיים שלי. בהתחלה, היציאה מהבית הייתה סופר קשה לזוגיות. באמת? כן, כי כל אחד היה לו את המחנה שלו בחוץ, והיו המון המון אנשים שכאילו לא סבלו אותי, לא סבלו את הקיום שלי. ומה שחשוב זה שי ואני. ומהרגע שהצלחנו להתגבר על השטות הזאת, כי אתה יודע, זו שטות גמורה, איזה שטות? מה שטות? כל התקופה, כל הזה, כאילו זה לא החיים האמיתיים. מי הולך לנהל את הטקס? בהתחלה ביקשנו מיורם זק לנהל את הטקס. יורם עבר איתנו מן הסתם את אחת החוויות הכי מטורפות שעברנו בחיים, ותקופה כאילו הזויה. באמת הוא בן אדם מדהים, ואנחנו מאוד מאוד אוהבים אותו. בסופו של דבר החלטנו שאולי זה לא מתאים שיורם יחתן אותנו, כי אנחנו לא רוצים שהחתונה הזאת תהיה בסימן האח הגדול. אתם משעממים אותי עד עמקי נשמתי, ויש בי רק בוז אליכם. החתונה אולי לא תהיה בסימן האח הגדול, אבל תהיו בטוחים שרוח האח תרחף מעל, ליד ובין הזוג המאושר. קסניה ועומרי הולכים להיות מזמנים לחתונה שלכם? ברור. בטח שכן. אור סיונוב? לא. אנחנו לא שמענו ולא ראינו את אור מאז היום שיצאנו מהבית. ברק? כן. איציק? כן. מי עוד שם? פספסתי. דודו. דודו? בטח. שי מיקה. שי מיקה? בטח. רינת? די, לרגע. די, נו, אוף.